שלום לעורך הדין איתי סבירסקי. בוקר טוב. אתה מהקואליציה להעסקה ישירה. אתה יודע מה, בוא נלך רגע צעד אחד אחורה. בעולם שכולו הולך בעצם להסכמים לחוזים פרטיים. לעולם שבו אנחנו רואים את אירופה שהולכת וקורסת כלכלית בין השאר כי הסכמי העבודה הם הסכמים מאוד קשיחים ולא מאפשרים לפטר אנשים. האם מבחינת המשק, אני לא אומר מבחינת האדם, מבחינת המשק זה דבר טוב שיהיו הסכמי עבודה קשיחים שמחייבים מעסיקים לקחת את X, יהיה עורך דין, שומר, עובד ניקיון, ולשלם לו את שכרו עם התוספות מעתה ועד גיל 67, ואולי על פי הפסיקה של בית הדין לעבודה אפילו יותר מהשבוע. האם אנחנו לא יורים לעצמנו ברגל כמדינה, כמשק? אני לא חושב שעל זה אנחנו מדברים כאן. אנחנו מדברים כאן על עובדי קבלן שמועסקים בהעסקה רעית, שרחוקים מאוד מהדיבור על עובדים כן, עם הסדרי קביעות כאלה או אחרים בשירות המדינה. אני אגב חושב שאין רע בקביעות, השאלה היא איך היא מוגדרת, כן? יכולה להיות מוגדרת בצורה מספיק גמישה שתאפשר גם ביטחון תעסוקתי מסוים לעובדים וגם איזושהי גמישות סבירה למעסיק. כך שכאן יש פתרונות שאפשר לקדם, למיטב ידיעתי מנסים לקדם את זה מול ההסתדרות, אבל זה עוד בדרך. איך אתה רואה את ה... אני רוצה להתייחס בדיוק להסכם עצמו, ברשותך. אני חושב שההסכם, כלומר, ההטבות הכספיות שגלומות בהסכם הן טובות כשלעצמן וטוב שהן מגיעות, ועל כך צריך לברך. יחד עם זאת, אני חושב שהבעיה העיקרית של עובדי הקבלן היא עצם ההעסקה העקיפה שלהם, היא עצם היותם מועסקים על ידי איזשהו מתווך, למרות כלומר, הם לא מועסקים על ידי מי שאותו בעצם הם משרתים. וההסכם הזה, הוא בעצם מנציח את המצב הזה. כלומר, הוא בעצם, אם נלך שנה אחורה, קצת פחות, ונזכור למה ההסתדרות יצאה לשביתה, שביתה אגב שהייתה תוצאה של לחץ של ארגונים חברתיים ושל המחאה החברתית, יצאה לשביתה למען מעבר להעסקה ישירה. כמובן לא גורף, כן, זה אי אפשר לעשות קסם בן רגע, אבל לצמצום משמעותי של העסקה הקבלנית במשק. ההסכם הזה, שזה ההסכם הראשון במגזר הציבורי, שהוא המגזר החשוב והמוביל לפחות ומתווה דרך אולי גם למגזרים האחרים, בהסכם הזה אין את הבשורה הזאת. ולהפך, ההסכם הזה בעצם אומר בואו נשאר בדיוק בהעסקה העקיפה כפי שהיא, רק נשפר מעט, במקום שהעובד יקבל 4,300 או יקבל 4,500. אני לא מזלזל בתוספת הזאת, אני רק חושב שזו לא הבעיה העיקרית של עובדי הקבלן. אני רוצה להזכיר שעובדי קבלן זה לא רק שומרים ומנקים, שזה מי שעכשיו חתמו עבור את ההסכם, זה חלקים גדלים וגדלים והולכים בשוק העבודה הישראלי, מעובדות סוציאליות ועובדי חינוך ומדריכים ואנשי רווחה. אנחנו מתקרבים לעידן שבו יותר ויותר וכמעט כולנו נהיה מועסקים בהעסקה עקיפה. לכן אני חושב שהמגמה כאן היא המגמה הבעייתית, ואותה צריך לעצור, ואת זה ההסכם לא עושה. עכשיו, אם אתה בא, אבל שוב, אני חוזר לנקודה הזאת, ההסכם הזה לא עושה את זה, ואין שום ספק שאותם סקטורים היו צריכים לקבל, וטוב שקיבלו את תוספת המשכורת. השאלה, האם במקרה הזה אתה לא מסנדל, ואני שוב פונה כאזרח, אתה לא מסנדל מצד אחד את הממשלה או את השלטון המקומי, ערים חלשות, ערים שאין להם תקציבי עתק, מכריח אותן למעשה להעלות ארנונה או מיסים כדי לממן את העלות הזאת. מהצד השני, אתה מכביד על עסקים, ובעתיד אולי גם על עסקים פרטיים, כעת זה על הממשלה, בעובדים שהם לא בהכרח צריכים אותם, או לא בהכרח צריכים אותם לכל האופק התעסוקתי שלהם. צריך להבדיל בין תנאי שכר לבין הנושא של המשך העסקה, פיטורים או המשך העסקה. תנאי שכר אנחנו רוצים שהם יהיו כמה שיותר טובים במידת הניתן. הנושא של פיטורים זה סיפור אחר. אין כאן, בוודאי בהסכם הזה אין שום אלמנט של ביטחון תעסוקתי. כלומר אין כאן שום קבילה של אף אחד, וגם במה שאנחנו מציעים, בקואליציה על העסקה ישירה, שתהיה העסקה ישירה יותר ויותר משמעותית במגזר הציבורי ואחר כך בפרטי, אין הצעה לאיזשהו, כל מי שיכנס כעובד מדינה או ייכנס כעובד מדינה לא ניתן יהיה לפטר אותו. ממש לא, ממש לא. יש הסדרי העסקה מאוד מגוונים, בוודאי במגזר הפרטי, גם בשירות המדינה, וחלק מההסדרים הקיימים שהם
טיפה יותר קשיחים, יש בהחלט אפשרות להגמיש. כך שאני חושב שבהקשר הזה זאת לא הבעיה. ברור. תודה לך על הדברים האלה. עורך הדין איתי סבירסקי מהקואליציה להעסקה ישירה.